אתם בטח לא רואים את הטוקבוקה, זה פה, אבל היום אני הולכת למחוק את הטוקבוקה ולהעלות את זה מחדש, ואז ליצור עולם חדש ועולמות חדשים ובית חדש ואנשים חדשים. אז בואו נתחיל. אתם רואים עכשיו בלייב שאני מוחקת. אני אעשה פשוט ככה. זהו, הוסר. הנה גם פה אני אמחוק. הוסר, אוקיי? עכשיו אני הולכת לעלות. הנה, אני מעלה מחדש. הנה זה מעלה. אתם לא תחכו איתי עד הסוף, אני פשוט אעצור, ומתי שזה יהיה על 80 כזה, אני אראה לכם. אז הנה זה כבר על 85, ממש מהיר. אוקיי, אז זה ממש נפתח, ממש עכשיו. הנה, זה 100 מתוך 100, 100%. אני מקווה שמה שיצרתי לא נמחק. טוב, בטח זה נמחק. אוקיי, אז זה עלה. הנה, אני מתחילה. עכשיו אתם תראו את כל העולמות נפתחים לי. הנה זה בכל התחלה, נפתח כל העולמות. אוקיי. אז למה זה נכנס לי? טוב, בוא נראה. טוב, אני יוצאת. אני כבר עכשיו מתחילה לייצר את הדמויות. אוקיי, אז בוא נלך לדמויות. אוקיי. אני אעשה קודם אמא ואבא. אני אעשה הנה כזה בדיוק. שלם. עכשיו אני אעשה קודם אמא. אני ממש אוהבת את הסרוקת הזאת. נראה לי אני אעשה סרוקת אחרת. טוב, לא, אני אעשה את הסרוקת ההיא. אני ממש אוהבת אותה. גם ממש יפה לדעתי. אני אעשה לי ורוד נראה לי. בוא נסתכל, אולי סקול. טורקיז. בוא נסתכל. אולי אני אעשה לה בלונדיני כזה. אני אעשה לה את זה נראה לי. ככה זה יאמן ככה. אוקיי, בוא נעבור. עיניים. נעשה כזה. גבות. דבר ראשון צבע אחר, דחוף. אני גם לא אוהבת שכל כך רואים את הגבות. אני אעשה הכי בהיר, שזה בצבע של הגבות. אני אעשה כזה. נמשים, אני לא רוצה. את זה אני גם לא רוצה. מתאים, גם לא. טוב, אני אלך לפה. יש פה יפים. אני נראה לי אעשה כזה משהו יותר פחות קולי. אולי משהו יותר כזה. או כזה. טוב. אני אעשה כזה. בינתיים לדעתי זה הכי יפה. אז יאללה. בוא נצא. בינתיים אני לא אעשה עוד דמויות. בינתיים אני אעשה אותה.
תכתבו לי בתגובות איך לדעתכם לקרוא לה. או שאני אשאיר את אותו השמות, שכאילו יקראו לה אריאל. שלום. זה יפה היא. אוקיי. בואו נעצב את הבית קודם. איפה אני אעשה אותו? נראה לי אני אעשה אותו... פה. כן. יופי. אוקיי, אז בואו נבנה את הבית. בואו נתחיל. אוקיי, אז דבר ראשון אני אמחוק את הכל ככה, שממש הכל יהיה חדש ננדש. שאתם רואים כל הקירות כאלה. בואו נתחיל מהשירותים. ראיתי ביוטיוב איזה מישהי שבונה כזה די אחרת, וממש אהבתי את הסגנון. אז בואו נראה אם זה יהיה גם יפה. אז בואו נראה. ואז היא לקחה כזה מדף, שתי מדפים כאלה, והיא שמה שם כל מיני דברים, ואז היא לקחה את האמבטיה לפה, ואת הכיור היא שמה פה כזה. את זה היא לא שמה. אני גם לא אעשה בדיוק אותו דבר. כאלה אני לא צריכה. אולי... טוב, נראה לי סיימתי. אולי אני אשים קצת צמחים, שיהיה כזה אווירה יפה. בואו נראה. אני אשים אולי כזה על הקיר. כן, יפה ככה. לא! עוד פעם. אוקיי. ככה זה יפה בינתיים. אני קצת אשים שם דברים. אני אשים פה איזה פרח. יש פרח? אין פרח. אני פה. הנה. נראה לי קצת יותר מדי גדול. כן, זה יותר מדי גדול. אני אקח אחר. יש שם יותר קטן, ראיתי. הנה, כזה. יפה. אוקיי, בואו נעבור. זה נראה לי יהיה מטבח. בואו נלך למטבח. יכול להיות שהסרטון ייקח קצת הרבה זמן. אז פשוט תישארו, ואם לא, אז תצפו פעם אחרת. אוקיי, ככה זה יפה בינתיים. עכשיו אני אשים את זה. שולחן כמה שיותר גדול. כיסאות. כיסאות, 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 כיסאות. נעשה ככה, כי הולך להיות 3 אנשים. אפשר לעצב רק 3, אלא אם כן משנה.